כשאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צעד קטן לעבר מה שכבר מזמן הפך סיפור ישן, חלום רחוק מכאן. פוסע צעד קטן, נושא את הבלתי יאומן מכל האנשים ובין אלפי דעות. פוסע צעד קטן, נושא עיניו ולבאות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בוגרות. וזה מתחיל בצער, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצער וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. כשאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צעד קטן לעבר מה שכבר מזמן הפך לא אפשרי, למין סיפור מקרי. פוסע צעד קטן, עושה את הבלתי יאומן, למרות כל הקולות הוא לא ישקוט עד שיסלול דרכו, עד שיפלו כל החומות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בוגרות. וזה לא מתחיל בצער, זה לא מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצער וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. יש אלף אנשים ולכולם דרך, אלף מתלבטים אם לחיות או להיות סתם בן אדם, כלוא בין החלומות של הפרטים שלו, השם שלו יעזור לנסות, כנראה שלא פחד, לא חשב יותר מדי, מה יאמרו וכדאי, אמונה תהיה לך כיוון, אמונה תיתן לך ירון בדרך. וזה מתחיל בצער, זה מתחיל